אוירי רבי אסי, שהיה תלמיד של רבי יוחנן, והוא היה בר פלוקטה של רב אסי. סליחה, רב אסי היה בר פלוקטה של רבי עמי. אז היום המדרש תנחומה בפרשת משפוטים מספרת לנו מה קרה שרבי אסי נפטר מהעולם. מה היו המילים האחרונות שלו בפרשת משפוטים. מדרש תנחומה, שהשיר יהיה לילוי נשמת רבי אובי מוירי רבי שלוימה בן רבי יוינה הרי ניקבור אז משקוב אובוי. מי סבר רבי אסי, רבי אסי, הוא הרי היה בבובל, הוא היה במשפחה, הוא היה מבובל והוא הגיע לארץ ישראל, זה היה כתוב ידוע שהוא היה תמיד דן עם, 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 החבור, עם הבר פלוקטה שלו ועם החברוסה שלו, עם הדיין, עם רבי עמי ביחד בין העמודים בבסמדר שם. כתוב תמיד שם היו יוצאים לשאול אם יש מישהו רוצים, רוצים לשאול איזו שאלה. מי סבר רבי אסי שהוא מסתלק מנוי, לא נכנס בין האחוי סויץ לו, הגיע אחיין שלו, נכנס אצלו ככה, כמו שאומרים, שכיב מרע, שוכב ככה, בבית החולים, בטיפול נמרץ, אני יודע אם זה היה טיפול נמרץ שם או בבית שלו. נכנס בין האחוי סויץ לו, עם הצוי בויכה, רבי אסי בוכה, רבי אסי עומד להיפרד מהעולם, הוא מרגיש שזהו. כמו שאומרים, איך אומרים, הגיע שעתו. איי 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 איי, אומר לו רבי מפני מה אתה בוכה, למה אתה בוכה? יש תירו שלא למדת, יש משהו שלא למדת, הרי אתה הכל למדת, ישבת והוגיזו בו יוימו ולוי לו, יש תירו שלא למדת ולמדת, הרי עשית גם ללמוד וגם ללמד, אז מה הבעיה? למה אתה כל כך בוכה? הרי כמו שאומרים במילים שלנו, הרי יהיה לך אוי למבה, מה אתה חושש כל כך? הרי תלמידיך יושבים לפניך, התלמידים שלך יושבים לפניך כאן. כנראה התלמידים היו איתו בשעות האחרונות שלו. אומר לו, יש גמילוס חסודים שלו יוסיסו. הוא אומר לו, ואחיין שלו, הוא מרגיע אותו, ועל כל מידי שהיו בכו. או איסו, מזרחי גמידה דיונים, לא היית יושב... לא היית מתרחק מהדיינים, ולא נמצאת רשוס על עצמך, נשמענו על צורכי ציבור, לא התעסקת בכסף וכל מיני צורכי ציבור, זה הדברים שלפעמים אומרים, נו, אולי הוא שלח, כמו שאומרים תמיד אומרים, וכל מי שעסקים את צורכי ציבור בימינו, אז לפעמים תמיד יש שמועות, למה הוא מתעסק בכסף, אולי הוא לוקח לעצמו לכיס, אז הפוך טוב מאוד, אז מה אתה רוצה? אז סך הכל עשית דברים טובים בעולם, מה אתה בוכה כל כך, אומר האחיין של רבי אסי, לדוד שלו רבי אסי. אומר לו, אומר לו, בני, על זה אני בויכה, אני בוכה בדיוק על זה שלא עשיתי את זה. שמועתן דין וחשבון על שהייתי יכול לעשות דינים של ישראל. אולי הייתי יכול לעשות דינים של ישראל, הייתי יכול לפסוק על לוחס. הייתי יכול לעשות דברים טובים ולא עשיתי את זה, אז אולי בעקבות זה יהיה לי קטרוג למעלה, שאני אגיע למעלה. כן, השעות האחרונות של רבי...